טוב, אז כאמור, אנחנו... רגע, אני צריכה רק לראות את המצגת. כן. אז כאמור, הגבול שאנחנו רוצות לעסוק בו זה הגבול שבין הדתי ללא דתי, כאשר הלא דתי האולטימטיבי שאנחנו מכירים בתרבות העכשווית שלנו זה המדע. אז אנחנו בעצם עוסקות בין הדת לבין המדע, והשאלה שלנו הייתה בנוגע למדיטציה. אני כבר אעשה את הספוילר כמו שנהוג בז'אנר האקדמי, ואני אומר שאנחנו גילינו שככל שהמדיטציה מוצבת מחוץ לגבולות התחום הדתי, כך היא הופכת לבעלת לגיטימציה גבוהה יותר. אז אם אנחנו מדברים על הגבול בין דתי למדעי, ככל שהיא יותר ממצבת את עצמה בתוך השיח המדעי ומדמה את עצמה ומשתמשת בטרמינולוגיה המדעית, כך היא מתקבלת יותר טוב גם במיינסטרים ובתרבות הכללית. אז אנחנו נרצה בעצם להציג את המהלך הזה. אז הסדר של הדברים יהיה ככה לפי האבנים, איך זה נקרא? אבני הדרך האלה. אבני הדרך האלה, ואנחנו נתחיל ממיינדפולנס והגבולות של מיינדפולנס. אז אם אנחנו מסתכלים על אם אנחנו מסתכלים סביבנו, אנחנו רואים מיינדפולנס בכל. בעצם במאה ה-21 וכל שנה יותר ויותר, אנחנו בעצם אפשר לראות בשיח הציבורי שמיינדפולנס הפך להיות buzzword בכל תחום, כאיזושהי פרקטיקה שמביאה מרפא ורוע, רוגע והצלחה, תרופת פלא לכל דבר. בצבאות ארצות הברית ובריטניה יש נועל לשימוש במיינדפולנס, בבתי כלא בעולם יש איזושהי תפיסה גם שהמיינדפולנס באיזשהו אופן אמור להועיל לאסירים. במערכת הבריאות ברחבי העולם יש פסיכיאטרים שמשתמשים במיינדפולנס ומרפאות לבריאות הנפש של משרד הבריאות, כן? זה לא האוטסיידרי, משתמשים במיינדפולנס. גם בארץ, למשל בית חולים קרמל נותן הדרכה והמלצה באתר שלו לחולים לפני אשפוז לעשות מיינדפולנס ולהרגיע את עצמם. במערכת החינוך אתם בוודאי מכירים את כל התמונות האלה של ילדים שמודדים, זה נכנס מאוד חזק לעולם העסקי, מיינדפולנס במייקרוסופט, באמדוקס, בוויקס, you name it. והכי מעניין זה שהמיינדפולנס חודר לתחום, למקדש המערבית החילונית, וזה למדע, לשיח המדעי, המדעי-רפואי, על זה אנחנו בעצם רוצות לדבר. אבל קודם כל נמקם את המיינדפולנס בתוך ההקשר התרבותי הרחב, אז אנחנו נדבר על כמה נקודות בהקשר התרבותי, כי ההקשר התרבותי הוא סבוך ויש בו המון זיקות, המון תחומים. נדבר על שלושה הקשרים מאוד חשובים ומרכזיים. אחד זה הרוחניות האלטרנטיבית העכשווית במערב, או מה שהרבה פעמים קוראים New Age. בעשורים האחרונים יש עלייה של איזושהי רוחניות, שהרבה פעמים מכונה גם רוחניות חילונית, או אינה דתית. מה שמאפיין אותה היא בטוח שהיא אנטי-ממסדית, כולל אנטי-הממסד הדתי, אבל אנטי-כל ממסד, בסוגריים אני אגיד גם אנטי-הממסד המדעי לפעמים, לפעמים משתלבת בתוך המסורת היהודית נוצרית, לפעמים מנסה לתחלף אותה, כל מיני ערכים ליברליים מאוד מרכזיים בה, הדגש של הפרט, העצמה של הפרט, העלאה של הפרט, השיפור של העצמי, מה עוד, הצעה של כל מיני אלטרנטיבות, רפואה אלטרנטיבית, חינוך אלטרנטיבי וכולי, הערצה של הטבע, העניין בתרבויות רחוקות, תרבויות אחרות במזרח, בכל מיני פרקטיקות סודיות, תורות סוד ופרקטיקות מיסטיות וההתנסות ועוד ועוד, אני לא יכולה להרחיב על זה יותר מדי. נושא מרכזי נוסף שכמו שכבר הזכרתי זה הנושא של מזרוח המערב, יש איזושהי תפיסה בשיח הציבורי, יש אפילו ויכוח קטן על זה בשיח המדעי, האם בעצם המערב עובר איזשהו מזרוח בגלל העניין הגדול הזה והחלחול של כל כך הרבה תכנים ופרקטיקות מהמזרח אל המערב. והשאלה הגדולה שהיא השאלה במחלוקת, זה האם באמת המערב מתמזרח, או שבסך הכל יש כאן איזושהי שאלה יותר סלקטיבית, חלקית, נקודתית, אולי שטחית רק ברמה הטרמינולוגית של רעיונות, לא רעיונות מהמזרח, אלא מושגים מהמזרח, וזאת השאלה שאנחנו גם דנות בה באופן עקיף כאן. והנקודה השלישית שאני רוצה לדבר עליה בהקשר התרבותי, זה הנושא של רפואה אלטרנטיבית משלימה,
עוד הקשר מאוד רלוונטי לעלייה של המיינדפולנס, יש לנו צמיחה מדהימה של רפואה, גם התפשטות מאוד גדולה וגם לגיטימציה גוברת של התחום הזה בחברה המערבית. יש מגמה קודם כל שאפשר לראות אותה בביקוש, אם ב-1990 34% מהאנשים מהאמריקאים עונים בסקר השתמשתי השנה ברפואה אלטרנטיבית, אז ב-97 כבר 42% מהאמריקאים, נדמה לי שזה יותר מרופא משפחה, לא? אז באמת, וגם שיעור ההוצאות, הכסף שהשדה הזה מגלגל, גם מלמד אותנו עד כמה התחום הזה מאוד רווח, מאוד לגיטימי, וגם במיוחד באותם מגזרים שיש להם את הכסף. אז מה זה מדיטציה? אם אתם רואים את התמונה הזאת, אתם כבר מרגישים שאתם יודעים על מה מדובר, כי אמרתי מדיטציה ואף אחד פה לא בא לשמוע מה זו מדיטציה, כולם יודעים מה זה, אבל אולי דווקא האינטואיציה הזאת שאנחנו יודעים מה זה מדיטציה, היא קצת עומדת לנו למכשול, כי אנחנו רוצים לבחון את זה בצורה ככה ביקורתית, ולעשות כמה פרובלמטיזציות, ואנחנו רוצות לעשות. אז תשימו לב רגע, האסוציאציה הרווחת היא בדרך כלל איזשהו דימוי מזרחי, תנוחת לוטוס, תנוחה של שקט, עיניים עצומות וכולי, אבל בעצם מהי מדיטציה? זה איזשהו מונח עמום, שיש לו נופך של מסתורין, יש לו אסוציאציה מזרחית, מאיפה זה מגיע? אז האטימולוגיה, מדיטציה זה לא מילה אסיאטית, לא ביפנית, לא, נכון? בעצם זה מילה בלטינית שמשמעותה להרהר, וכשעושים שימוש בה, מבחינת ההיסטוריה האינטלקטואלית, האטימולוגיה של המונח וההיסטוריה האינטלקטואלית, איפה המונח הזה מתגלגל, אז אנחנו יכולים לראות אותו בנצרות. בנצרות בעצם כשהנזירים רוצים למקד את המחשבה שלהם בתפילה, בישו, והם מודתים, הם חושבים על איזשהו פסוק, הם אומרים אותו שוב ושוב, אדוני ישו עשה עמי חסד או משהו כזה, הם מתמקדים בזאת המדיטציה. והנה, בסנסקריט ובטיבטית יש מילים אחרות שמופיעות, אבל אנחנו קוראים לדברים האלה כשהם מגיעים אלינו למערב מדיטציה, אנחנו לא קוראים להם בהוונה ולא גום, אנחנו לא מדברים על להכיר ואנחנו לא מדברים על לטפח ואנחנו לא מדברים על להרהר, ואנחנו, על מה אנחנו בעצם מדברים? מתברר שיש כאן כל מיני פרקטיקות ואנחנו מטשטשים את כל ההבדלים האלה על ידי שימוש במילה אחת שהיא מדיטציה, אני טיפה אדלג, אז אני רק רציתי לציין שלא מדובר על הבדל סמנטי, מדובר בעצם על פרקטיקות שונות שאנחנו קוראים להן תחת המילה מדיטציה, ובסוגריים גם בשיח המדעי הרבה פעמים לא נותנים על זה את הדעת, נכון? אני מדברת על זה או את? עכשיו את. כמו שמריאנה אמרה, בעצם יש כאן איזושהי אי בהירות ועמימות לגבי המדיטציה, ואותנו מאוד מאוד עניין להבין איך אותה פרקטיקה בעצם חדרה לאותו מעוז של התרבות המערבית למדע, שמתיימר ותופס את עצמו כמאוד מדויק, כ-evidence-based, איך בעצם המדיטציה ואחר כך המיינדפולנס שבו בעצם אנחנו נתרכז, ממש כבשו את השדה המדעי, ואנחנו תכף נראה לכם איך זה נעשה. לא בכלל אנחנו מתחילים פה ב-MBSR, MBSR זה Mindfulness Based Stress Reduction, שפותח על ידי הסוכן בעצם של המיינדפולנס או ה-MBSR בארצות הברית, ג'ון קאבט-זין, אנחנו נראה אותו פה, הוא דוקטור פרופסור לביולוגיה, MIT, משפחה יהודית, הוא במהלך לימודים שלו הביולוגיים פנה לאחת המחלקות המאוד ידועות בביולוגיה, למד אצל פרס נובל, ותוך כדי הלימודים בעצם הוא אמר, רגע, אני לא חושב שזה הייעוד שלי, אני לא ממש בטוח שזה מה שאני רוצה לעסוק בו, במקביל הוא התחיל ככה נפגש בזן וביוגה, בזן וביוגה, ובעצם פנה והחליט שזו הדרך שהוא רוצה לעבור בה. הוא פתח מרפאה בבית חולים רפואי במסצ'וסטס, שנקראת מרפאה להורדת הסטרס, ובעצם הוא היה גם מאוד מאוד גאה שזה משהו שהוא רחוק מבודהיזם, מניו אייג', זה משהו שהוא היה גאה שהוא מאוד מנורמל ויכול להיות תחת בתי החולים.
אז ככה, אז קצת איך זה הוצב בשיח המדעי, כמו שאתם רואים, מוצג המיינדפולנס, מדיטציית מיינדפולנס, שרק בקצרה אני אגיד בשתי מילים, שזה בעצם איזשהו פרקטיקה שאתה צריך להתרכז, כדי להסתכל על מצבים מרחוק, עם הרבה מאוד שימת לב, בלי איזשהם דעות קדומות, ולידי בעצם זה שהם מגיעים לאיזשהו מצב, על ידי הרבה מאוד אימון, אפשר להגיע לריכוז מאוד גבוה, ואחר כך גם להפחתת סטרס. כמו שאתם רואים, יש כאן ממש איזשהו אימג' של ממש עשה רדוקציה לצורה של אטום, עם האלקטרונים מסביב, ממש מדבר, וזה משהו שמראה, ממש מדבר בשפה מאוד מדעית. אנחנו יכולים לראות כאן ריטריט, שג'ון קאבט עושה עם חבורה מולו, שאנחנו לא יודעים אם הם מדענים, אנשי מנהל עסקים, אבל עם החליפות, מאוד מסודרים, יושבים בחדר, לימד אותם איך לעשות את זה, בפרקטיקה מאוד מאוד סדורה, שיש לה 8 מפגשים, משהו מאוד סדור, עם פרוטוקולים ברורים מאוד, שבעצם נלמדים ואפשר להעביר אותם בצורה מאוד ברורה, שבכל העולם אפשר יהיה ללמוד את אותה פרקטיקה של ה-NBSR, ומי שידע את ה-8 שיעורים האלה, כמו שהוא העביר אותם בצורה סדורה, בעצם ידע מה זה ה-NBSR באותו מיינדפולנס. כשאנחנו רק מראים שבעצם בפועל גם הוא עצמו, ג'ון קאבט-זין, טוען שהוא בעצם מגיע מהבודהיזם, הוא נשען על זה. אבל יש באמת פער מאוד גדול בינו לבין הבסיס שזה עליו צמח. אז קצת כמו שמריאנה הסבירה על העמימות שיש למונח מדיטציה, אז גם המיינדפולנס, השיח המדעי, מאוד לא ברור. זה לא שכולם היום, כל המדענים של הנוירולוגים, או פסיכולוגים שנכנסים, יודעים בדיוק מה זה מיינדפולנס ומה זה ה-MBSR. אנחנו יכולים לראות יכולים לראות רק שבאמת חלק טוענים שזה משהו שהגיע מהבודהיזם, וחלק שזה משהו מאוד מדעי, ובאמת יש כאן דוגמאות והרבה מאוד דברים שונים שכל אחד מתייחס אחרת, אבל מאוד ברור לנו שיש גם פה איזושהי עמימות. אז ככה. אנחנו עשינו בעצם השוואה בשיח המדעי הזה עם שתי שיטות מדיטציה. אחת זה המיינדפולנס, ובחרנו גם במדיטציה טרנסצנדנטלית, איך היא באה לידי ביטוי בשיח המדעי, שגם אותה מדיטציה טרנסצנדנטלית, שאנחנו יכולים לראות את אחת הסוכנים שלה, שזה המערישי יוגי, הם שניהם באו מהמזרח, אמנם משנים הדתות שונות, אבל מהמזרח, גם שניהם פנו למדע כדי לקבל חיזוק ובעצם אישור להשפעה שלהם על הבריאות, ולכן החלטנו שבאמת אנחנו נוכל, עם איזושהי השפעה כזאת, אנחנו נוכל לקבל הבנה של באמת איפה אנחנו עומדים עם שיח. אז קצת מה זה מדיטציה טרנסצנדנטלית, וזה אני אעשה ממש ממש בקצרה. המערישי שהוא גם כן הגיע מהמדע, נתפס כבעל מראה יותר אקזוטי, שונה ממה שיש במערב, עם הרבה מאוד, גם הקים ארגונים מאוד גדולים, המדיטציה שלו בעצם מבוססת, הוא פיתח אותה על מנטרות שחוזרים, ואז בעצם כשעושים את המנטרה, בעצם המוח מתנקה וכך מגיעים לאיזושהי שלווה. אני לא אכנס לזה כי אני חושבת שאין לנו זמן, אבל זה באמת יותר איך המדיטציה שלו היא משהו גם קצת מעבר, הוא שואב לי משהו מעבר קצת קוסמי, של איך יש למדיטציה גם השפעה על הקוסמוס, אבל אנחנו די קצרים בזמן. אז קצת לגבי שדה המחקר שלנו, יצרנו של 6,000, כמה זה היה? 6,180 מאמרים מהפאבמד. פאבמד זה מאגר של מאמרים מדעיים. לקחנו, עוד 5 דקות? אוקיי, לקחנו, בעצם אז בסיס המאגר הזה בנינו כמה מאגרים יותר קטנים ומדגמים שאותם בחנו, ולפי מילים של מיינדפולנס ומדיטציה טרנסצנדנטלית. אז בגדול כמו שאנחנו רואים,
השיח המדעי בצורה מאוד דרמטית בין המשהו, כמעט 50 שנה, התמקד אודות מיינדפולנס ולא אודות המדיטציה הטרנסצנדנטלית, וזה משהו שאנחנו גם רואים שממשיך ועולה במשך השנים גם עכשיו, אחרי שהוכח שם מיינדפולנס מאוד יעיל. אנחנו רואים את הפער המאוד גדול בשיח המדעי ביניהם גם לאורך השנים, ורואים את הקפיצה מאוד משמעותית בשיח אודות המיינדפולנס החל משנות ה-2000. כן, במקביל נעשה מחקר אחר על המיינדפולנס מול התקשורת, ואנחנו רואים שיש הלימה בין השיח בתקשורת למחקרים המדעיים. ובחנו גם את סממני היוקרה של המחקרים, וגם כאן בדקנו את מספר הציטוטים לכל מאמר הממוצע, שזה בעצם מייצג את מידת היוקרה, ורואים שגם במיינדפולנס יש פער מאוד מאוד משמעותי לעומת היוקרה של המאמרים אודות מדיטציה טרנסצנדנטלית. אז קצת מבחינת הבחינה האיכותנית שלנו, אנחנו רואים סוכני השיטות במיינדפולנס, יש, הם פחות אנשים שמזוהים עם מיינדפולנס, אלא הרבה יותר נתפסים כמדענים בתחום הרפואי, מדעי, נוירולוגי, שהם לא סביב המיינדפולנס, לעומת החוקרים במדיטציה טרנסצנדנטלית, שרובם כן באים מהמצאת הטרנסצנדנטלית ומהאוניברסיטה שהמערישי שפתח בארצות הברית. זהו. נשארת אותי עם הסוף. אז אני אעשה עם זה משהו. אנחנו ניסינו להבין למה בעצם המיינדפולנס כל כך הצליח והמדיטציה הטרנסצנדנטלית לא. ואני אעבור בקצרה על כמה מהמחשבות שלנו לגבי הפער הגדול הזה. קודם כל, השם של המדיטציה, מיינדפולנס, זה מילה ככה, קודם כל המילה מדיטציה לא נמצאת שם, וגם זה מילה מערבית, זה מילה כזאת חילונית, מדברת על המיינד, לעומת הטרנסצנדנטלי, זה מאוד ארוך, זה על-טבעי, זה משהו מרתיע. מאוד מאוד בקצרה. המועד של הופעת הפרקטיקות, timing is everything, כנראה המדיטציה הטרנסצנדנטלית הגיעה מוקדם מדי, הגיעה אמנם בתקופה שבה התחילה התעניינות בכל מיני פרקטיקות אסייתיות, אבל עדיין זה היה הזוי ומוזר, וככה היא נשארה עם הדימוי הזה, בעוד שמיינדפולנס נכנסה בשלב שבו זה מאוד מאוד חדר לתוך המיינסטרים. הבדלים בפרקטיקה, בעוד שהמיינדפולנס זה משהו שאפשר לעשות תוך כדי רחיצת כלים, אני עכשיו למשל, אתם לא שמתם לב, אבל אני עושה מיינדפולנס, סתם. אז לעומת זאת, מדיטציה טרנסצנדנטלית, צריך להתיישב, בחדר סגור, להתנתק, זה משהו שמצריך ריכוז, זה לא יכול להיכנס בתוך החיים החילוניים. עוד הבדל, זה גבי תהליך הקניית הפרקטיקה, הפרוטוקולים של מיינדפולנס מאוד ברורים, אתם עושים טק טק טק, לפי התפריט המדויק, יש משהו מובנה. לעומת זאת, במדיטציה טרנסצנדנטלית יש איזשהו תהליך חניכה וקשר רוחני שנוצר בין המורה לתלמיד, או המורה לתלמידה, או משהו אחר. קוסמולוגיה. הקוסמולוגיה במדיטציה טרנסצנדנטלית, מה שאורית אמרה ממש בקיצור, מיועדת להשפעה של הפרקטיקה המיסטית הזאת על הקוסמוס, באיזשהו אופן, זו סיבתיות שלא מקובלת בשיח המדעי. לעומת זאת, המיינדפולנס מצפה ממש למשהו מאוד מינורי, מקסימום השפעה פסיכולוגית, ואם תהיה השפעה חברתית, היא תוצאה של השפעה פסיכולוגית, משהו שהמדע יכול לעכל אותו, ואלה הגורמים ככה בגדול שאפשר לראות לפער. אז לסיכום, אם אנחנו דיברנו קודם על השאלה, האם באמת המערב מתמזרח, אנחנו רואים שהמערב מעכל אל תוכו את המזרח, ובעצם הרבה יותר זה מדובר על מערוף של המזרח מאשר מזרוח המערב. ברגע שהמיינדפולנס בעצם עשה דרך ארוכה מהמקור, אם יש כזה דבר מקור, מאיזשהו הקשר בודיסטי, אל ההקשר החדש, החילוני, המערבי, המודרני, אז הוא כבר מתעכל, אבל זה לא חוכמה, כי הוא כבר הפך להיות מערבי. ולסיכום, ההצלחה של המיינדפולנס היא באמת ככל שהיא, המדיטציה נעשית יותר ממוערבת, יותר מחולנת ויוצאת מתוך המסגרת הדתית. עשיתי זאת.
עכשיו, כמו שאמרתי, המבנה של המושב הוא יהיה קצת מוסדר, בגלל ששניים מהמרצות, אתה. אז שתיים מהמרצות שלחו לנו הרצאות